שלום לכולם. אני פרופסור דן קובצקי, מנהל המכון לחקר הזוגיות על שם קפלן ברחובות. במכון אנו מתעסקים כבר 15 שנה בתחום התאמה בין בני זוג. בדקות הקרובות נציג בפניכם את תוצרי המחקר האחרון שלנו. המחקר עוסק בדירוג הדדי של בני זוג בסקאלה מ-4 עד 10, על פי קריטריונים מסוימים, כגון מראה, חוש הומור, אינטליגנציה וכו' וכו'. במחקר דגמנו כ-150 זוגות, ונוכחנו לגלות שרוב הזוגות הם בעלי דירוג שווה או קרוב אחד לשני בהפרש של 1, כפי שאנחנו רואים בגרף. זוג אחד קפץ מתוך הרשימה וזעזע את תוצאות המחקר שלנו, והחלטנו לחקור את התופעה לעומק. שלום, אני מוניתי לחקור את סוגיית הנאמנות בקשר של שי ודנה. לא הופתענו לגלות חריגה מהצד של שי. להלן הממצאים. נו מה, באמת רוצה שאני אלך לגיחה עכשיו? טוב, נו. ובלי קשר לממצאים האחרונים, מה זה? שלום, אני דוקטור פז. דנה היא אשת צוות אוויר. היא טסה במטוסים אמיתיים, ממריאה באמת, נוחתת באמת, עושה פעילות מעניינת. שי הוא מפעיל. מה זה בעצם מפעיל? יצאנו לנתח את דמות המפעיל. רוחות, תקין, אין אף אחד, אישור המראה. אני מוריד את האף, כן, ימינה קצת מגלגל ימינה. שיט, התרסק המטוס, קט מנוע. סמק. שי רמלר, מי הוא שי רמלר? פעם איש ערכים, איש דת, איש רוח, היה מעביר נאומים שגרמו לנו להזיל דמעה בקורס מפעיל. והיום, מי הוא היום? היום הוא חבר ועד, פעיל ימני קיצוני, איש התעשייה האווירית, חזיר קפיטליסט. אז מה, אתה מצטרף? תקשיב, אתה מבין שכאילו אני שמאלני, אין מה לעשות, תצטרף. אבל אני ממש כאילו, אני לא מסכים עם שום דבר שהדבר הזה מייצג. מה אתה רוצה שנציע לך? אתה רוצה עוד מדינה לערבים? אתה רוצה עוד 20 שקל לשעה? לא, יש לי פה בעיה. תיתן לך רכב. אתה רוצה רכב? לא, אתה חייב להבין, זה נגד העקרונות שלי. אתה לא נוסע לחו"ל. לא נוסע לחו"ל. סיטרו, בסדר. בעקבות חומרים חדשים שהגיעו למערכת, גילינו בעצם שדנה היא לא כמו שחשבנו. מה זה אומר? גילינו למשל שדנה, המקצוע הצבאי שלה הוא שונה, הוא לא מדויק. מה זה אומר? שבעצם דנה ושי הם מתאימים. והנה, תכף תדעו מה אנחנו מדברים. מלא? כן, שמן מים לבדוק, לעשות וישרים? כן, אחלה, תודה.